תפארת ישראל. פרק ז', דיבור המתחיל ודא. אם כן, בפרקים האלה, ו' ז' ח' ט', אנחנו עוסקים בטעמי המצוות. למחרת ויחי וירא אין שיעור. אנחנו עוסקים בטעמי המצוות. ניתח את שיטת הרמב״ם. שיטת הרמב״ן, והוא מסביר שהמצוות זה הסדר האלוקי של האדם. אפשר לקרוא לזה סדר אלוקי, אפשר לקרוא לזה טבע אלוקי של האדם, טבע אמיתי, סדר אמיתי של האדם. אפשר לקרוא לזה שזה מהות האדם. מילים נורפות. עכשיו הוא משתמש כאן במשל כדי להסביר את זה. ודע עוד, עכשיו אני אתן לך משל. כי הגרעין אשר נזרע באדמה הוא מוציא אילן ופירות ועלים וענפים. והם דומים. הוא לא מוציא דברים אחרים. הפירות, העלים וכו' וכו'. הם תואמים למהותו. והעלים והפירות הם בצורה מיוחדת. אי אפשר להוציא מגרעין תפוח הגס, שראוי על הגרעין מצד טיבו המיוחד לו. טבע הפרי הוא כטבע הגרעין. הפרי מוציא מן הכוח לפועל מה שגנוז בגרעין. ואל תאמר, אותו דבר האדם. המצוות הם הפירות של הגרעין הזה. אגב, האדם נמשל לאדמה, כידוע, והרי נקרא אדם על שם האדמה. האדמה, אומר המהר"ל למקומות אחרים, היא לא שווה כלום. מה אתה יכול? אתה יכול לאכול אדמה, אבל האדמה יכולה להוציא מן הכוח אל הפועל. זה טונות. אותו דבר, האדם הוא לא שווה כלום של עצמו, אבל הוא יכול לעשות ניסים ונפלאות. אם כן, הפירות הם מתאימים לגרעין. כך המצוות של האדם זה ביטוי של מה שיש בגרעין, בגרעין הנשמתי של האדם. ואל תאמר שאם היה מוציא הענפים והעלים בצורה אחרת, שהיה זה רע. רע, כי כך גזר הטבע זה לגרעין. אתה לא יכול לומר, אם התפוח פסית בסי הגס, זה רע. מה זה רע? זה לא רק שזה רע, זה התור יותר גרוע מרע. זה הפך הטבע. זה לא ייתכן
כלומר, כשאדם עושה עבירה, זה לא רק שזה רע, זה יותר גרוע מרע. מה יכול להיות יותר גרוע מרע? הפך הטבע. הרי זה דומה למה שאומר אדם אומר המורה נבוכים בפרק א' של מורה נבוכים על חטא אדם הראשון, שיש קושיה ידועה, אם תאכלו מן הפרי עץ דעת טוב ורע. אז לפני כן הוא לא ידע בין טוב ורע, אבל זה גדלות האדם שיודע בין טוב ורע. אם הוא לא יודע בין טוב ורע, הוא לא בן אדם. יוצא שהאדם חטא, ובתור עונש הוא קיבל את מדרגתו העליונה, זה לא ייתכן. ועוד קושיה, אם הוא לא יודע בין טוב ורע, איך אפשר להאשים אותו שהוא חטא? הרי הוא לא יודע בין טוב ורע. מתרץ הרמב״ם, לדעת בין טוב ורע זה ירידה. לפני כן הוא ידע בין אמת ושקר. כלומר, לאכול לא כשר, זה לא רק שזה רע, זה שקר, זה שטות, זה הפך המציאות. בוא נרד למטה, לא, יותר מהר דרך החלון. לא, זה רע. זה לא רק שזה רע, זה דבר שאינו שחר. כי רע, אפשר להתווכח. אחד אומר זה רע, אחד אומר זה לא רע. מה שנקרא היחסיות של המוסר, המוסר הרלטיבי, איש באמונתו יחיה, לאחד זה רע, אחד זה לא רע. לאכול מן הפרי לאדם זה רע, לנחש זה טוב. לי זה רע לחלל שבת, זה עושה לי דיכאון. לי זה טוב לחלל שבת, לשמור שבת, זה עושה לי דיכאון. אסור להיות בדיכאון, צריך להיות שמח. אם כן, מה שמשמח אותי זה טוב, מה שלא משמח אותי זה רע. גמרנו, מחקנו את הכל. יש, אומר הרמב״ם, מפורסמות בעברית, מקובל, זה מקובל. זה מקובל להתחתן עם אישה אחת. אבל מי שהתחתן עם שתי נשים, זה לא מקובל. רב אחד בלונדון נתפס בניאוף עם אישה מהקהילה. הוא הודה, אני מודה שעשיתי דבר לא מקובל. אחרי זה טירוף גמור. מדוע שעשה דבר לא מקובל? ואם זה היה מקובל, אז כן? וזה לא תינף וזה מות יומת. אז חטא אדם הראשון זה ירידה מן האמת והשקר המוחלטים אל טוב ורע על פי אמות מידה מקובלות וחברה. אז אני לא יכול לומר זה אם הצמח הזה הוציא פרי אחר. ילד רע, אני צריך להביא תפוחים, עכשיו יש לי אגסים. זה לא שזה רע,
אלא כי כך גזר הטבע אל הגרעין. אז כך גזר השם יתברך שתקיים את המצוות האלה. אם לא, אתה נגד הטבע שהטביע בך הקדוש ברוך הוא בגזירתו. זה לא סותר מה שיגיד הרמב"ן, שזה מחנך למידות טובות. זה לא סותר מה שאומר הרמב"ם, שזה מי, אני יודע, רחמים על הבריות. כל זה יכול להיות נכון, אבל זה העיקר. ובצורה הזאת, ובתואר הזה, יוצא הגרעין אל הפועל, הגרעין הזה אל הפועל הגמור. אם הגרעין לא מוציא פירות, הוא לא גרעין, הוא שום דבר. הוא בשלמות כאשר מוציא העלים והפירות, כפי מה שראוי אל טבע הגרעין. הפירות זה הטבע של הגרעין. המצוות זה הטבע של האדם מישראל. בעצם הוא עוד לא הביא פסוק שאומר שהמצוות דומות לפירות, אבל הוא מביא במקום אחר. אמרו צדיק כי טוב, כי פרי מעליהם, מעליהם יאכלו פרי מעליהם. או, זה פסוק בישעיהו. או, אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה. וכרגל, משנה. אז הבינו, דוגמה. הגרעין, אני לא רוצה לומר שהוא לא שווה כלום. צריך לשלם. אבל הוא לא יוצא אל הפועל הגמור. הוא לא בשלמות. הוא בכוח, הוא לא בפועל. גם בכוח זה שווה הרבה. כי אם תשים באדמה עיפרון, לא יצאו פירות. אבל הוא לא בפועל הגמור. האדם הוא בכוח, הוא לא בפועל. כל ההוויה כולה היא בכוח, היא בפועל. כן. המצוות זה הטבע של האדם, ואם אדם מקיים מצוות, הוא אמור להיות שמח, כי הוא פועל על פי הטבע של... הדרך זה שיכול להיות מישהו שהוא מחלל שבת, והוא שמח. אומר הרמב״ם בשמונה פרקים, פרק ב', כי הוא חולה. כי הטבע שלו נהרס. חולה אמור להיות עצוב. כן, אבל הטבע שלו נהרס. למה אדם שמקיים מצוות הוא שמח? כי זה בעצם הטבע. אבל אם הטבע שלו נהרס, אז הוא עושה עבירות, נעים לו. עושה מצוות, רע לו. אולי זה עצי סרק? אולי זה עצי סרק. אומר הרמב״ם, זה כמו אדם חולה. תואם את המתוק מר ואת המר מתוק, כי הוא חולה. הוא בספר באורות התורה ובאורות התשובה. מיעוט, נעימות, מתיקות התורה, לימוד תורה. למה? זה בגלל פגיעה בטבע הישראלי. לכן צריך לעשות תשובה להחזיר את הטבע הישראלי. אדם נורמלי, הוא מעשן. זה מסריח. זה שיעול. זה מגעיל. הוא מתרגל לעשן. קשה לו בלי לעשן. כשהוא מעשן, נעים לו. כשהוא לא מעשן, הוא סובל. נהרס לו הטבע. אז מה עושים אם נהרס הטבע? אבוד. אומר הרמב״ם שם,
הבן אדם הזה אבוד. זה פסוקים של ישעיהו. אוי, אומרים לאור חושר, אור חושר אור. אז מה יהיה אם זה אבוד? חורבן. בית ראשון. הוא אבוד. כל זמן שהטבע לא נפגע לגמרי, אז אדם רואה, אני לא בסדר, עושה תשובה. אבל אם הטבע שלו נהרס לגמרי, הוא יעשה תשובה. הוא אבוד. אלא אם כן ינו, לא נס, הוא לא יודע מה. אדם, זה כל ההתמכרויות זה ככה. יש תורה, יש זהירות. הרמח"ל אומר שאפשר ללמוד, להיות עיוור. אפשר לעשות תשובה. כן. אבל זה לא קל. רוב האנשים שיש להם התמכרות לאלכוהול, לסמים, הם לא חוזרים. הם לא מנסים אפילו טיפול. ורוב אלה שעושים טיפול נופלים באמצע. ולא אלה שמצליחים בטיפול, אחר כך שוב נופלים. לא שהוא לא יכול, הוא יכול, אבל ככה המציאות. ומי שעולה לטיפול, בטיפול מתאכזרים כלפיו. לא נותנים לו לחיות. או, משמעת ברזל. הוא סובל ולא מבטרים לו, וזה, הורגים אותו. אז הוא יעשה מזה. ומישהו שמח לחלל שבת. אז הוא לא יעשה תשובה. אז מה שאמרתי, הוא אבוד. אבל הגרעין, יש משהו בגרעין דם? יש משהו תמיד, בסגולה הישראלית הפנימית, ולכן הוא יכול לעשות תשובה, אבל בפועל, סטטיסטית, הוא לא יעשה תשובה. כמו שהוא לא עושה תשובה מסמים, או מאלכוהול, וכן הלאה וכן הלאה. הייתה בחורה, נסעה לאמריקה, שקעה בסמים. הלכו החברים והחברות שלה, נסעו לאמריקה, לקחו אותה בכוח וחזרה לארץ, בכוח נתנו לה טיפול, והיא יצאה מזה. אני לא זוכר איך קוראים לו, זמרת, היא כתבה שיר, הדרך חזרה, משיר כזה נכון. לא זוכר כל המילים, רק המילים האלה, הדרך. הערים גבוהים יותר בדרך הזאת. מה? ההרים גבוהים יותר בדרך הזרה. ההרים גבוהים בדרך הזרה. הדרך חזרה זה דרך חזרה מן הסמים אל הנורמליות. זה הרקע של השיר. איפה הבית בצי הזית? איזה שיר כזה. העבדה. העבדה, הדרך חזרה. אני לא יודע כל המילים, רק שתיים שלוש. זה יכול להיות נס. אז גם ישעיהו וירמיהו נשלחו על ידי הקדוש ברוך הוא. להחזיר בתשובה בלתי אפשרית. והם הצליחו. אבל הם הצליחו אצל חלק קטן. החזירו. ירמיהו החזיר מעשרת השבטים. לא כולם, קצת. אומרים התוספות, בוודאי. זיל קרי ברב, תלמד תנ"ך ותראה שהעולים לארץ בזמן עזרה יש מכל עשרת השבטים גם כן, אבל הם גלו. אתה רואה, ירמיהו יחזיר, אבל כמה הוא יחזיר? קומץ. הוא לא יחזיר כל עשרת השבטים. אז יש גם, הוא מזכיר את זה בספר אורות התשובה, יש תשובה בלתי אפשרית, אבל גם תשובה בלתי אפשרית היא אפשרית, אבל היא קשה. יש כאלה ספרים ואיזה מותחנים, משימה בלתי אפשרית, ותמיד מצליחים. אז יש גם פה, זה בלתי אפשרי, אבל גם הבלתי אפשרי הוא אפשרי, אבל הוא צריך כוחות נפש. ומסירות גדולה. כי כמו שאתה אומר, הטבע התקלקל. עשה אדם עבירה, ושנה בה נעשית לו כיתר.
כלומר, אין לו כבר איזון מספיק. במקרה דיברנו על זה יום שישי בצהריים, יום חמישי בצהריים. על אדם עושה תשובה נובל, עושה תשובה נובל, עושה תשובה נובל. ובסוף, מה יהיה איתי? מה זה שווה? זה שווה. אז יש לימוד זכות. הטבע שלו הלך. אבל הטבע הפנימי, העמוק, גנוז בסגולה הישראלית, הוא לא הלך. נכון. לכן אם אדם רוצה, אז יכול לעשות תשובה מרחוק. אז יש דוגמאות. יקום איש סחורות, יוסף משיטה, אלעזר בן דורדיה, שבאו מרחוק, מרחוק. אלעזר בן דורדיה, האישה הזונה אמרה לו, לאן שהגעת, אין לך דרך חזרה. כל כך אתה שקוע בתואבות וזה. ואז הוא תפס את עצמו. והתאמץ. והמאמץ היה כל כך קשה, שמרוב מאמץ הוא מת. אז אפשר לעשות תשובה בלתי אפשרית. יש עוד דוגמאות, המלך מנשה, וכן הלאה, שעשה תשובה. בקיצור, לכן, מה שאדם עושה מצוות, מרגיש רע, עושה עבירות, מרגיש טוב, זה בגלל הריסת הטבע. אבל נגענו בזה. כי אם אני אומר זה טוב וזה רע, אז אני גולש הלאה, ואני אומר מי מחליט מה טוב ומה רע. אפשר להחליט אחרת. אבל אם אני אומר תפוז זה תפוז, אני לא יכול להחליט אחרת. איך אני אחליט אחרת? אני אגיד לתפוז, אתה תפוח? זה לא... אין מה לעשות, זה הטבע שלו. אבל אם זה עניין טוב ורע, מי מחליט מה טוב ורע? פוסט-מודרניזם, אין ערכים מוחלטים, כל אחד מחליט הערכים שלו, יש רבי מיניים. יש המקובל בחברה. כלומר, אתה לא תחליט לבד, החברה מחליטה. פוסט-מודרניזם, החברה לא מחליטה, אני מחליט. יש אפילו פחות מזה. אני מחליט כל יום אחרת. אני לא חייב להחליט סופית. אני יכול להחליט היום שזה טוב, מחר להחליט שזה רע, ולהפך. אז יש, היו שלבים, אמרו, החברה מחליטה, הצבעה, או איך אומרים, המקובל בחברה, מקובל בחברה. איך נוצר המקובל בחברה? על ידי שיח, שיח. אז ישב פעם פה, זוכר, הפילוסוף, יורגן הברמאס. הוא שייר לאסכולה כזאת, שמה קובע מה טוב ומה רע, אנשים שידברו יחד. אבל אנשים לא מדברים יחד. אז הוא רוצה לסדר שיח יחד. שכביכול היה דבר כזה קיים בצרפת לפני 200-300 שנה, בסלונים. היו סלונים, ישבה שם אצולה ודיברה. חופשית בכל הנשיא. אז גם עכשיו נעשה. איפה נעשה עכשיו? מה ידברו יחד? מה תושיב יחד? מסביב לשולחן, אחד דתי, אחד חילוני, אחד שמאלני, אחד יווני, אחד פרדה, והם ידונו יחד, וכל האומה ידונו יחד, ויחלוט, הוא מאמין בזה. ולכן, הוא אישית מקיים את זה, ונפגש עם כל מיני טיפוסים. עם נהג מונית, או עם אדם כמוני, שזה בכלל אחד לגמרי מטורף. אבל הוא, זה השיטה שלו. נפגש. לדעת מה זה ישיבה. איך לומדים בישיבה, מה זה... מתוך השיח הזה הרחב,
אפשר יהיה לגבש אמות מידה, קריטריונים חברתיים, אוניברסליים, לא יודע, שיהיה טוב לך, שיהיה בריא. אפשר לומר שיש דברים טובים בפוסט-מודרניזם, שזה פותח את החומות יותר ויש שיח בכל זאת, אנשים רחוקים יכולים לשמוע. פעם לא יכולים לשמוע כי היה מחיצות, היום זה הכל פתוח. מה שיש מחיצות זה בסדר גמור. צריך שיהיו מחיצות. נכון, אבל אולי הפתיחות גרמה לכך ש... מה זה פתיחות? זה הכל אפשרי. עצם הפתיחות היא חורבן. גם דיברנו על זה בצהריים, יוסף, שאמר לא. רגע, אני אדבר, לא, אני רוצה לדבר. אין לי מה לדבר. לא כל דבר יש פתיחות. עצם הפתיחות לדבר היא כבר חורבן. אחרי רצח רבין, אני זוכר את זה. אנשים אמרו, תראה, נכון, רצרו אותו, אבל הוא עשה, לא יודע, הסכם משהו. מי שאמר ככה, קמתי, הלכתי. אין מה לדון. אין מה לדון שמותר לרצוח בן אדם. לא, ורק נדבר, לא רוצה לדבר. אין לי מה לדבר איתך. לרצוח בן אדם, מטורף. אסור לדבר על זה, אסור לעלות מחשבה. אז סיפרתי סיפור, שפעם כשהייתי ילד ראיתי מחזמר, כנר על הגג. זה על פי הסיפור של הסופר היידי, שלום עליכם, טוביה החולף. אז הבת שלו אומרת לו, אבא, אני מתחתנת. מה זאת אומרת מתחתנת? את מחליטה אם היא מתחתן? אני לא ההורים מחליטים אם היא תתחתנית. איפה נגיע שאת מחליטה מי מתחתן? מה זה? חוצפה וחורבן. מצד שני, בחור טוב, ירא שמיים, מידות טובות, חרוץ, עובד. מה זה טוב? הבת השנייה מודיעה, היא מתחתנת עם כופר, אתאיסט. קומוניסט. מה? כופר, לא מקיים מצוות, מחלל שבת, כופר בשם, איך אפשר להתחתן איתו, וזה נורא ואיום, וזה... מצד שני, בחור אידיאליסט, עם מסירות נפש, בשביל זה. מה זה טוב? הבת השלישית מודיעה לו, שהיא החליטה להתחתן עם גוי. איך אפשר להתחתן עם גוי? נורא ביום, וזה בגידה, וזה חורבן. מצד שני, ואז הוא צועק, אין צד שני, אין צד שני, החוצה. וזורק אותה. אז לא כל דבר פתוח לדיון. אמרתי, מה זה דיון? לרצוח את רבין, אין צד שני, מטורפים לגמרי. אמרתי, הרצח המתועב, אחד ישב לידי, אמר, רצח כן, מתועב לא. קמתי והלכתי. אז יש עכשיו רצח לא מתועב, רצח חמוד. יש רצח מתועב, יש רצח, ולמגן. אז זה בגלל שפותרים שיח. אתה רוצה לפתוח שיח עם הלכה כי אביי ורבא, אין בעיה. גם בית הלל ובית שמאי. אבל עם היצר הרע אין שיח. היצר הרע יורים. הפוסט-מודרניזם זה הריסת כל הערכים. כל אחד מחליט מה טוב ומה רע.
גם כשהחברה מחליטה מה טוב ומה רע, צריך רע מאוד. החברה תחליט שניוב זה בסדר. אולי החברה תחליט שלרצוח זה בסדר. מה? גרמנים. גרמנים. יש מדינות מתירים את הנאזיה, רצח מתוך חכמים. הוא חולה ומסכן, יאללה, הרוג אותו. הוא רוצה שיהרגו אותו. אבל מה זה? להרוג בן אדם. אז מי שרוצה נוסע את המדינה, הנאצים בהתחלה הרגו את חולי הנפש, מסכנים. הרגו חולים סופניים, הרגו קומוניסטים, זה בן אדם זה. הרגו צוענים, זה בן אדם זה. הרגו יהודים, זה לא יודע, אז מה? לא הורגים אף אחד. אם כן, אז הוא אומר, הוא כמו כן עצמו הנפש, הנפש של האדם. נפש, נשמה, שמלמעלה, היא זכה ותאורה. התחלתי לומר. כל מה שיש בעולם, אומר המהר"ל, הוא בכוח ובפועל. כל התחתונים, בהמות, אבנים, צמחים, הם בכוח ובפועל. כל העליונים הם בכוח ובפועל. האדם הוא היחיד שהוא בכוח מן התחתונים. הוא בכוח מן העליונים, בפועל מן התחתונים. הוא צריך לתת מן הכוח לפועל. וצריך שיוציא אותה, אם כן, הנפש היא טהורה, ידוע. בת מלך. שהתחתנה עם עירוני. ועירוני הזה הוא אדם טוב, קונה לה מתנות כל הזמן, אבל זה לא מעניין אותה. היא רוצה ארמון המלך. אותו דבר, כמו שכתוב, הנפש לא תמלא. הנשמה היא באה מריבונו של עולם, ואין לה מנוחה בפחות מאלוהים. הנשמה. היא לא תמלא. אז איך הוא שמח לחלל שבת? הרס את הטבע. וניתנה בגוף האדם למטה. זה נזרקה בתוך הגוף. זה הסיפור של רבי נחמן. יש לו משלים כאלה בצורה של סיפורים. בת מלך האבודה, בת המלך זה נשמה, שהשם זרק אותה, והוא מינה את המשנה למלך לחפש את הנשמה. המשנה למלך זה אדם, כי אדם הוא בצלם אלוקים, אז האדם מחפש את הנשמה. מחפש פה, מחפש שם, סיפור שלם. והנשמה היא עצובה, היא בוכה, והיא לקחה איזה צעיף ורשמה את הבכי שלה, את הצרות שלה, בדמעותיה, על הצעיף, על הפצ'יילה, צעיף. ובן המלך מצא את הפצ'יילה. וקרא את הקינה. זה התורה. הפצ'יילה. שם רשום איפה למצוא את הנשמה. הוא מחפש, מחפש. ובסוף כתוב המשנה למלך מצא את בת המלך. איך הוא מצא? זאת לא סיפר לנו רבינו. אבל בסוף הוא מצא. אחר כך כתוב באותיות קטנות, לא היה אדם שקרא את הסיפור הזה
ולא יתעורר בו הרהור תשובה. ודה מלך אבודה. אם כן, אז הנשמה היא בת מלך אבודה, היא בתוך הגוף. וצריך שיוציא אותה אל הפועל. כמו שהגרעין יוצא אל הפועל מן המעל שנזרע בו. והיא, הנפש, יוצאת אל הפועל כפי מה שראוי לנפש. אחרת, לא עשינו כלום. זה נגד הטבע. וכאשר יוצאת הנפש אל הפועל, אז היא בשלמות. ומצד השלמות שלה, היא דביקה למעלה עם השם, כמו שהיא באה לה מלמעלה. היא חוזרת אל השם, כי היא באה מהשם ונזרקה לגוף. בת המלך האבודה, היא חוזרת אל השם. היא חוזרת אל הדביקות בשם. זה המטרה של הכל. אז רגע, המטרה זה דביקות בשם, או המטרה זה להוציא מן הכוח אל הפועל? או המטרה זה דביקות בשם. אבל איך יהיה דביקות בשם? וזה שהיא תוציא לפועל את הטבע שלה. ומה קרה לטבע שלה? אמרנו, היא נזרקה מהשם אל הגוף. אז הטבע שלה מוסתר, חבוי, כמו הטבע של הגרעין. תן לי 100 טון תפוחים, נותן לי גרעין אחד, לא באמת. זה בכוח, זה בפנים. מחסור לעבוד. אז הנשמה היא חוזרת אל ריבונו של עולם. זה התשובה. בספר התניא, תשוב, היי, תשובה, תשוב, היי, אל ריבונו שלנו. רק כי זה הפרש. בכל זאת, יש הבדל בין המשל ונמשל. כידוע, כל משל הוא לא 100%, הוא נכון, מצד מה. כי אילן הוצאה תוארים, התואר ענפים, הוצאת תואר ענפים ועלים וצורת הפירות, הכל הוא טבעי. זה בלבד. זה אוטומטי. טבעי במובן של אוטומטי. אבל האדם, הכל מצד הנפש, זה לא אוטומטי. אי אפשר לומר, זרום. לא, הנפש צריכה לעבוד. כן, מעלתו האחרונה טבעית כלל. טבעי, אבל קודם אמרתי טבעי, טבעי, טבעי. יש שני מושגים, שני מובנים למילה טבעי. יש טבעי במובן שזה המהות, יש טבעי במובן זה בא לבד. כל פעם שאמרנו טבעי, טבעי, שזה המהות, אבל לא שזה בא לבד. זה לא בא לבד, רק יש לאדם נפש אלוקית מיוחדת. כלומר, יש לאדם מהות נשמה אלוקית, ואז הכל בסדר? לא, כי הנשמה אלוקית לא יוצאת אל הפועל, אז היא תצא לפועל. לא, צריך מצוות. וכפי נפשו האלוקית, נתן לו גם כן מצוות מיוחדות נשארויות לו. אז בזה יש הבדל. כי אם סגרים גרים באדמה, זה צומח לבד. אבל האדם הוא לא צומח לבד, הוא צומח עיר פרא אדם יוולד. הוא צריך מצוות. מה? בבחירה. ולכך נתן השם יתברך התורה. ובלתי טבעי. בלתי טבעית, הכוונה זה לא אוטומטי.
ועל ידה יצא אדם לפועל השלמות, כמו שיצא עידן לפועל השלמות. אז זה לא בדיוק זה, כי פה זה זורם לבד, ופה צריך מצוות, שזה לא דבר טבעי, זה לא זורם לבד. אם לא הייתי אומר לך שצריך לשמור שבת ולאכול כשר, לא יכולת לדעת. אז איך אברהם ידע? נכון, אברהם זה עולם אחר, שהיו שתי קהילותיו, שתי תלמידי חכמים, והיו מלמדים אותו תורה. כלומר, היה כולו זך וטהור, עליון ונשגב. זה לא אנחנו, אנחנו לא אברהם אבינו. נהיה אברהם אבינו. לעתיד לבוא. והוא אשר רמז הכתוב, כי אדם עץ השדה. או, כי קודם אמרנו שהאדם נמשל לאילן והוא לא הביא פסוק. הנה עכשיו הוא מביא את הפסוק אחרי הסתייגות, כמו שהתבאר במקום אחר. כל שמעשה מרובה מחוכמתו, למה הוא דומה? לאילן ששורשה מרובים, וכן וכן. אז יש כמה פעמים כי אדם עץ השדה, כמו שידבר במקום אחר. וכמו שבאילן הוצאת ענפים בפירות שלו, לצרף את טבעו כאשר ראוי. כי פה הוא חוזר לדברי חז"ל, שלא נתנו מצוות אלא לצרף האדם. אבל לא כפירוש הרמב"ן שלצרף זה לחנך, אלא לצרף זה לסדר אותו בעת הם לטבעו, כפי שגזר השם יתברך. ואם לא היה מוציא הענפים ועלים בצורת הפרי, בוודאי היה מקולקל, כאשר ראינו שאינו מוציא שלמות שלו אל הפועל. אם הפרי, אם הגרעין, הוא לא מוציא פירות, אז הגרעין הזה מקולקל, הוא לא שווה, תחזיר בחנות. כך הוא דבר זה אצל האדם. אם אדם הוא לא מקיים מצוות, הוא מקולקל, הוא לא נורמלי. זה לא שאדם הוא בן אדם, ואם הוא מקיים מצוות, יפה מאוד. לא, בלי מצוות הוא לא בן אדם. זה לא תוספת. כמו שאנשים אומרים, אני מצוות שאני רוצה אני עושה, לא רוצה לא עושה, אבל זה הטבע שלו, אז אתה מקולקל. ואם לא היה מוסיף פעולת המצווה לפועל, הוא היה נשאר בכוח מוטבע בחומר. הנשמה נזרקה לתוך החומרי, ועכשיו הוא נשאר חומרי. הוא קבור באדמה ולא צומח, הוא מוטבע בגוף. אם כן הנפש, הוא נשאר בכוח. הגרעין הזה הוא גרעין מעולה, אבל הוא לא נותן פירות. תראה, אפשר לבוא בדרישות יותר מדי, אבל אם נותן פירות הוא לא נביא. האוטו הזה, תראה אותו נפלא, אבל הוא לא נוסע. תראה, בעולם הזה לא הכל מושלם, אבל אם הוא לא נוסע, אז הוא לא שווה. הוא מקולקל. טוב, מה זה בשביל מוזיאון? גם אדם שמנסה לקיים מצווה ולא מצליח, זה נחשב לו שהוא מצליח. אז אמרנו, זה נחשב שהוא מצליח, כי הוא מתאמץ. אבל בפועל אין פרי. זה הפרי. זה מה שדיברנו יום חמישי בצהריים. הפרי זה שהוא מתאמץ, גם אם אין תוצאה. אין קלקול ב... ודאי שזה לא שלם, ודאי שזה קלקול, אבל זה לא אומר שזה לשווא, כי הפרי זה שהוא מתאמץ.
להתאמץ, זה שווה. זה דביקות אלוקית. אז זה לא... כמובן אפשר לומר, אני מתאמץ, מה אכפת אם יש תוצאות או לא. אז זה לא נקרא להתאמץ. הוא מתאמץ, שיהיו תוצאות, אין תוצאות. אז אנחנו לא אומרים שההתאמצות היא לשווא. אפשר לקיים מצווה בשלמות, כי אין... שלמות זה מצווה לקדוש ברוך הוא. אתה לא יכול לקיים מצווה בשלמות, אבל אתה יכול לקיים מצווה כפי השולחן ערוך. השולחן ערוך לא דורש שלמות. הוא דורש שתתפלל. אבל אני לא מתפלל כמו משה רבינו. תמשיך להתפלל. אז התפילה שלו שלמה. זה לא... לא, לא דורשי. לא ניתנה תורה למלאכי השרת. אז יש מה שאדם חייב, אחר כך יש מדרגות, יותר גבוהות מסילת ישרים, יותר גבוהות, יותר גבוהות. אבל זו שאלה פחות חמורה מהשאלה על אדם שמתאמץ לעשות תשובה נופל. עושה תשובה נופל, עושה תשובה נופל. אז הוא לא מקיים, אבל הוא מתאמץ. אז יש ערך להתאמצות. הוא מצטער, הוא לא מסכים, הוא לא מוותר. וצריך שתצא נפשו לפועל מן החומרית, כלומר מן החומריות, ואין זה רק על ידי מצוות אלוקיות. כי הוא צריך לחזור להיות אלוקי. הוא היה אלוקי, הוא חוזר להיות אלוקי. כלומר זה לא שאדם הוא חומרי, ואתה מדביק עליו מצוות ומשגע לו את השכל. לא, האדם הוא אלוקי. והמצוות זה הטבע שלו. זה פילוזה, זה פרויד, האדם הוא חומרי, האדם הוא יצרה דעריות. מחנכים אותו, זה טוב, זה לא טוב, זה כן טוב, מבלבלים לו במוח, וגורמים לו דיכאון וכן הלאה. לא נכון, הפוך. הטבע של האדם העמוק, זה לא יצרה דעריות. הטבע העמוק של האדם הוא אלוקי, רק הוא נזרק בגוף. שיש בו יצרה לעיות. וצריך לחלץ מזה, ולא לחטוא, ולא תינף, וכן הלאה. ואין זה רק על ידי מצוות אלוקיות, כמו שיצא לפועל, זה הרע נטוע בארץ. ודבר זה, צירוף נפשו כאשר יוצא את זה לפועל. הוא חוזר למאמר חז"ל, לא ניתנו מצוות, אלא לצרף את הבריות. לצרף הכוונה, לסדר אותם. כמו על פי הטבע האלוקי שלהם. עד כאן היום, בעזרת השם.